זמן לישון. כתבה ריקי זקן. לפעמים נדמה לי שהזמן עובר מהר מדי, והיום כאילו טס ונגמר. לפעמים נדמה לי שהירח מקדים מדי, וכאילו פתאום מנצנצים כל הכוכבים. וזה רק נדמה לי, זה ברור. לפעמים נדמה לי שהחושך יורד ומפתיע, כאילו משום מקום הוא מגיע. ולכן שלח את הירח לחייך חיוך זורח, את היום לא מורח. וזה רק נדמה לי, זה ברור. הזמן הוא מדויק, אפילו אם המשכתי את המשחק. וגם אם רציתי למתוח את הזמן, משתנים צבעי הגן, והפרחים אומרים לי לילה טוב קטן.